שבע, והשער הראשון של רוקביצה. ניסיון נגיחה אחד ועוד אחד, וגם ניסיון פעיטה, ובתוך הרחבה עם גובי אפס, זה נכנס! זה נכנס, וזהו רוקביצה! במסגרה, סטנטופור שולח קדימה את רוקביצה, על זה דיברת, רוקביצה, ו-2-0! טוב! רוקביצה! 1-0 ב-7! יופי של כדור, זה יכול להפוך לשער לבאר שבע, עדיין הזדמנות, וזה נכנס! 1-0, רוקביצה. הנה הכדור להפריע, הפריע מחכה, וזה 2-1 לניצחון!